שישה ימים שהם נס, שאני לא יודע אם בתנ״ך יש ניסים בסדר גודל כזה. הייתי בחטיבה, חטיבת הצנחנים של מוטה גור, והוצרתי לשמור על הפתח של כיפת הסלע. שתיים שלמות עמדתי שם כשאני כמעט מרחף. משה דיין אמר, אני לא צריך את התפוח אדמה הלוהט הזה בידי, ואני אתן אותו לוואקף, נוריד את זה מעצמנו. עם ישראל כולו עלה להר הבית, היה בהר הבית, ופתאום הרגיש צורך לרדת חזרה לכותל, סמל הגלות. קבעו את האיסור לעלות להר הבית משום שהמקום מקודש כל כך, כמו בבת עין. אדם לא נכנס באצבעו אל בבת עינו. מה שאומרת הרבנות זה פשוט שקר. שקר, שקר. דווקא הכותל שספג כל כך הרבה בכי ותחנונים ויהודים בשעתם הקשה התרפקו עליו, אני חושבת שיש להם ערך רוחני ורגשי וברמה מיסטית, המקום הזה מתקיים בצורה מאוד חזקה, אפילו יותר מבית המקדש השלישי. אני מסתפקת בכותל. אתה בוכה? מה אתה בוכה? תגנה. יבנה המקדש, עיר ציון תמה. אני לא חושבת שהרעיון לשקם מחדש את בית המקדש פיזית, ריאלית, הוא דבר מסורתי. אני חושבת שהם בעצמם רדיקליים כאן, הם ממציאים איזה דבר שהוא לא מה שאתה קורא בטקסטים. במקדש השם כוננו בדך. זה פסוק. צריך לאסוף כספים וחומרים להקמת הבית השלישי. מה זה כיפת הסלע בזה? בתוך הכיפה הזאת ישנו סלע ענק, לא שכ-20 מטר. והסלע הזה הוא מה שנקרא אבן השתייה. זה לפי המסורת קודש הקודשים, כ-50-60 מטר, שמבדילים בין כיפת הסלע לבין המקום שבו היה המזבח של אברהם אבינו. היה שלב שהייתי שותף פעיל לתוכנית שמטרתה הייתה לפוצץ את כיפת הסלע. המבנה שחוסם את האפשרות ואפילו את האפשרות הפיזית של בית המקדש להיבנות. עדיין צריך לשחרר את המקום מעול זרים, עדיין צריך שבין האמה יגורש ובמקומו יבואו בני הגבירה, עם ישראל. הם לא אחים שם. מבחינתי הם אויבים. כדי שיבנה בית המקדש צריך להרוס את המסגד, שהוא המקום השלישי החשוב למיליארד ו-200 מיליון מוסלמים. אם מישהו חושב שהוא יוכל להרוס את המסגד הזה כדי לבנות מקדש, הוא מביא חורבן על מדינת ישראל.